או, איך אני אגיע לשם? נו, באמת. איך אני אגיע לשם? איך? הנה, אני נסעתי פה, בדיוק במקום הזה אני נסעתי. בדיוק במקום הזה. עכשיו תסתכלי פה. מרינה. או! יש. אנחנו היינו אתמול, אתה שומע? אתה יודע עד לאן אנחנו עד שם? הייתי שם. אני לא יכול ללכת. לא, אני רק אומרת... אני לא יכול ללכת. בטח שם. הנה. לכל הפנסיונרים מאנגליה. יפה. יפה. איזה יופי פה. ממש יפה. הנה, קרוליין וזה. הנה. מאיפה הם? בים? הנה. יכול להיות. כן, כן. אה, נכון, נכון, אני רואה מפה. כן. אני חושב שזה הם, או שאני אוואר כבר, זהו. לא, זה הם. הייתי שם, יש לי סרט על ה... עושים שורקלס. אה, נכון. אני הייתי שם ב... ב... באגן הקטן. יש גם פרוסקים קצת, בסדר. זהו, שמש מאחריי, זה יפה מאוד. סבבה.